צהריים טובים לכם. זה העיבוד של ננסי ברנדס, האיש שבזכותו אני כאן ועל במות אחרות. הוא גילה אותי, הוא ולא אחר. הוא לימד אותי את רזי הבמה, הוא לימד אותי את רזי הקהל. וכאילו שלא מספיק בזה, לאחרונה, שהיה קשה מנסו, שהיה קשה לא מנסו, וכמעט עבדה התקווה, הוא לימד אותי שיעור גדול על הרוח, על גדולתה של הרוח האנושית. והקטע האחרון, הקטע ששמעתם, זה ננסי, זה בעיבוד של ננסי, קולות האביב. רבותיי, אני אשתף אתכם בקצרה. ננסי, בשבילי זה מעבר לאח. אין מקום במדינת ישראל שהבחור הזה לא הופיע בהתנדבות, כולל בלבנון. אין מקום כזה. אבל שימשיך כך, אנחנו שמחים שננסי פה איתנו היום. ננסי, כולנו אוהבים אותך. תודה רבה לך, ושתמשיך להיות צעיר לנצח. אני מזמין אותך לבנה, ננסי. מזמין אותך לפה, אני התבלבלתי במילים. ננסי ברנדס, בואו נקבל אותו. וזו הזדמנות להגיד תודה. מגיע לו, האיש והאגדה, תאמינו לי. הנה, הקהל גם כאן לכבודך, ננסי. זה קורה בדרך כלל רק בחו"ל. מגיע לו. מרגש. איזה יופי. הוא מזיל דימה כבר. שבו! אלוהים ישפור. לא יודע למה זה מגיע לי כל הטוב הזה. לא יודע. רומני עם מבטא דפוק. לא מבין מאיפה זה מגיע. תראו, אתם לא מבינים, חברים, אתם לא מבינים כמה אני מתרגש. וזה לא מתאים לי, באמת לא מתאים. אני בן אדם שאני כל הזמן בשליטה, אבל מה שקורה איתי זה מדהים לראות מדינה שלמה שדאגה לי. אתם מבינים, אם לפני האשפוז היו באים אליי ואומרים לי, יאללה, רומני, ספר בדיחה. היום אנשים באים, איך אתה מרגיש? אם אתה עומד על הרגליים, איזה כיף שם, אני אספר לך בדיחה. זה באמת, זה מרגש, מרגש מאוד, ואני זה הרגע באמת להודות. קודם כל להודות לכם, קהל נכבד, שבזכותכם אני חי היום, באמת. ואני רוצה גם להודות, זה הרגע, להודות לאשתי, שהיא הייתה על ידי, של הסלע, תודה רבה. רוצה להודות לבת שלי, רונה, שגם היא הייתה על ידי. ילדים שלי, לאומנים המדהימים, ליאל מדני, שהוא הלב והיוזם של כל הערב הזה. באמת, אתם לא מבינים מה זה לעבור. אני ככה על קצה המזלג, אני הותקפתי, חברים, על ידי חיידק אלים בשם סטפילוקוקוס אוראוס. בעברית זה אומר סטלוס ואורן חן בעולמי שושנים. ואם אני היום אני חי, זה בגלל שהאוכל באיכילוב היה כל כך לא טוב, שהחיידק יצא לחפש אוכל בחוץ. רק שתבינו, באמת, אני נחשב באיכילוב, אני נחשב נס רפואי, אמיתי. מה זה נס רפואי בבית חולים? שאם אתה שותה בבוקר נס ואתה נשאר בחיים, זה נס רפואי. אבל באמת, עברתי, הצוות בבית חולים היה מדהים. זה רגע להודות להם. הייתה לי שם אחות רוסייה ככה שברגעים שהייתי קצת סיעודי, היא הייתה באה, הייתה רוחצת אותי, הייתה מכניסה איזה שאלה בבולשביקית, וזה לא, ברגעים שאני רוצה לשכוח אותם, ופתאום אני הרגשתי שם חביתה, הסבי טיפול,
אבל היא הייתה גם מחבקת, גם מלטפת, עד שיום אחד גיליתי שהיא לא אחות, היא אח. עכשיו, העניין הוא ש... תקופה לא נעימה, אני זוכר שהייתי בתקופה שהייתי בטיפול נמרץ והמצב היה קריטי, הייתי מקבל פעמיים אס-אמסים מחבר'ה קדישה, אתה ער? חברים שלי, אני מאוד מאוד מתרגש ביום הזה, עוד מעט אני ארד ואני אשב על יד אשתי ועל יד הילדים שלי ואני רוצה להזמין על הבמה שני אנשים שבאמת אתם לא מבינים כמה אני אוהב אותם וכמה אני מעריץ אותם, נקבל אותם במחיאות כפיים, את שלומי שבת ויהודה פוליקר. אל תכעסי, ננסי ידידי, מה שאני מאחל לך, שתמשיך להצחיק כמו שהצחקת בעבר, למרות התקופה הלא נעימה שעברת, הרוח נשארה, הכישרון נשאר. אני חונה שנייה מגיע. ננסי היקר, האיש יקר, אוהבים אותך מאוד. שמח וגאה להיות כאן, מאחל לך רק בריאות. אוהבות אותך מאוד. חולות עליך. מאוד. הייתי מבסוטית, כבר בשש בבוקר עמדתי וחיכיתי להסעה. הגיע אוטובוסים מלא נשים בגיל העמידה וכולם בדרך ליום כיף. אני מאושרת בשך ננסי, שאתה בריא, שאתה איתנו, שהכל טוב, שחזרת לאישה היפהפייה שלך, לילדים, לקהל שמת עליך. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע, אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת. איך באמת מברכים אחד כמו ננסי? שכל חייו עוסק בלהצחיק. מאחלים לו רק בריאות. בריאות ושמחה, וכל השאר יש לו כישרון ענק, והוא יכול להצליח בכל מה שנוגע בו. זהו. אני חושב שאני היחיד שמבין מה עובר על ננסי בתקופה הזאת, כי אני היחיד שיכול לדבר איתו, אם ראינו את האור הלבן, אם ראינו מנהרה. האור הלבן היחיד שראיתי זה הפלורוסנט של החדר מיום. איזה אור לבן? דעת פעם לא בוכה כשאין חוקים ואין גבולות. אני כבר לא עונה לבד. על כל השאלות. כל הכבוד, אתה עברת את כל זה כי אתה חושב חיובית. וכל האנשים האלה פה, תראה אותם, באים לראות אותך ולעודד אותך כי הם אוהבים אותך. ועכשיו גם אני. חברים, אפשר לחשוב. באים אליי עם פה מלא בורקס, שלא תדעי עוד צער. הם אומרים לי ודוחפים גם ביצה. וגם ננסי, אי אפשר בלעדיך. חיוך גדול, החיוך הזה שווה הכל. לעולם אל תפסיק לחייך, זה בכלל לא משנה על מה ואיך. כולם צוחקים על העיניים של שימי, זה לא. אני רוצה להגיד לכם שהתכונה המרכזית של שימי תבורי זה שהוא אבם, הוא חייזר, הוא זמנית על כדור הארץ. ומחכים לו שיחזור לה, כי הוא מתנהג, רק שתבין, הוא מתנהג כמו אבם, זה לא, רק שתבין, תבינו שלפני שבועיים נכנסתי אליו לאוטו, כשיצאתי מהאוטו שלו, הבנתי שאיבדתי את האייפון שלי. כן, הלך האייפון, אחרי שבוע נכנס אליו לאוטו, ואני אומר, שימי, אני רואה שהפלאפון שלי אצלך, בתקידי, השתגעת, אתה לא אומר לי, אומר לי, ננסי, האידיוט, שלחתי לך שתי הודעות שזה אצלי. פשוט זה... ערב טוב לכולם. את האמת היא ששמעתי אותך מתחיל לרדת עליי, אז אמרתי, זה הזמן להיכנס, לעצור אותו. כן, בדיוק. לפחות שאני ארגיש השבת, שתהיה לי שבת... נכון. נחמדה, ושאני לא אכנס לדיכאון ממך. לא, רק שתבינו ששימי חי בדילמה הכי גדולה, שעד היום לא יודעים אם שימי נולד בראש העין, או העין נולדה בראש של שימי, לא יודעים את העין. טוב, אבל בוא נשאיר להם משהו. עוד סיפור
שסוגרים את האורות. וואו, וואו, וואו. הנהגתם לי אחד מהחוויות הכי מדהימות בחיים שלי. אמיתי, אמיתי, אמיתי. תודה. תודה לכולכם. תודה לכם. מאוד מאוד אוהב אתכם. אמיתי, אמיתי, אמיתי. תודה, תודה.